ערב טוב לכולם, לכל מי שעוד לא הספקתי להגיד ערב טוב. אני קטיה, מהנדסת נתונים בבלינק. אני אוהבת לכתוב על דאטה, ואני חוקרת GenAI מתוך הסקרנות. כן, אני אנסה, אוקיי. בלינק היא חברה שמתמחה בזיהוי ומעקב אחרי עיניים באמצעות טכנולוגיה ואלגוריתמיקה מתקדמים של קומפיוטר ויז'ן. ראייה ממוחשבת מאפשרת להבין מה המצב של העיניים, לזהות מצמוצים ולהבין האם מבט של העיניים או גייס מרוכז בנקודה מסוימת. לאחרונה בלינק משתתפת יותר ויותר בפרויקטים משולבים כמו עיניים וזוויות ראש, עיניים ופנים, עיניים וידיים, עיניים ואוזניים. עכשיו אני הולכת לספר לכם על השילוב לא שגרתי בין ראייה לשמיעה, שהפך למסע סופר מעניינת ומאתגרת של אימון אלגוריתם לזיהוי טרגוסים, ומה עברנו כדי לנהל ולהכין דאטה עבורו. דמיינו מצב, יום ראשון, 8 בבוקר, רכבת ישראל, עמוסה מאוד. וכל הנוסעים באותה רכבת שכחו אוזניות שלהם. קורה, נכון? אבל לפניהם דרך ארוכה, ולכן כולם מסתכלים פרק אהוב של הסדרה, או מקשיבים למוזיקה, מפריעים אחד לשני ועושים המון רעש. ואם אני אגיד לכם שקיים פתרון כמו אוזניות וירטואליות, שמאפשר להם לשמוע מה שהם רואים, ללא צורך ולא הפרעה לאף אחד, מי שיושב אפילו לידם. והפתרון הזה דורש רק מצלמה, זוג של עיניים וזוג של טרגוסים. מישהו מכיר מה זה טרגוס? זה באוזן, זה לא? יפה, כן, ואתם אפילו עם האוזניות ראית, אז כאילו, עם הגילי אפילו אז... רציתי לעשות שם פעם פירסינג. בדיוק, כן. אבל אימא לא הרשתה. אז אנטומית, טרגוס זו, נכון, זו שכבה קטנה של סחוס בכניסה לתעלת האוזן, שממלאה תפקיד בסינון והכוונת צלילים אל תוך האוזן. הבועות קול הם בעצם אזורים שעליהם מכוונים את הגלי קול, וההכוונה הזאת, ההקרנה, נעשית בעזרת הטכנולוגיה של הלקוח שלנו, והחלק של הבלינק בפרויקט הזה זה בעצם סינון נקודות של הטרגוסים, כך שנדע לאן צריך להקרין את הקול. כדי לעשות את זה אפשר להזמין את כל הנוסעים של הרכבת שלנו לעשות פירסינג בטרגוס, וככה לסמן את הנקודה לאן צריך להקרין את הקול. אבל פחות ריאלי, נכון? אופציה ללא כאב זה נקודות וירטואליות על הפנים שנקראות לדמרקים, שלכל אזור של הפנים יש לדמרק משלו, אפילו ממוספר. ומיקום שלו מאוד מאוד קריטי, בדיוק כמו בטיפול סיני. אם נקודה לא מונחת בנקודה מסוימת בפנים, אז טיפול לא מצליח. ככה עם לדמרקים. אם לדמרק לא ממוקם במקום הנכון, כלומר במקום של טרגוס, אז הקרנה לא תהיה מדויקת ובן אדם פשוט לא ישמע את הצליל. אגב, מישהו מכם רואה כאן נקודות של טרגוסים? זה הקונטור של הפנים, אז אין אותם פה, כן. זה בדיוק אחד מהאתגרים של הפרויקט הזה, שבשום מודל לדמרקים, זה עובד 68, זה גם 192 ו5, זה גם פחות רלוונטי לפה. אין את הנקודות של הטרגוסים. אבל זה לא אמור להיות מאחורי נקודה 2 ב-32? או שזה רק במקום הזה, או רק במקום? על זה אני אספר בהמשך, אתה צודק, כן. זה בעצם הפתרון. כן. וזה בעצם האתגר שהיינו צריכים לפתור. ובכלל עם טרגוס יש רק קשיים. הוא כזה קטן ולא בולט, לא כמו עיניים או אף, הוא לא מתאר אותנו. ואם תסתכלו אליי בפרופיל, או על שכן, אתם לא תראו שתי טרגוסים. אם אני נגיד תפנה ראש, אתם תראו טרגוס אחת. ואם אני אסתיר עם השיער, בכלל לא רואים. אז במקרים האלו נעזרים בנקודה שכן תמיד ממופה על הפנים, באותה מודל לדמרקים שהראיתי לכם, כמו מרכזי עיניים שבלינק מתמחה בהם.
בעזרת מודל תלת-ממדי של הראש, אנחנו יכולים לחשב יחס בין נקודת מרכז העין לטרגוס, ולמפות את הנקודת טרגוסים, אפילו שלא רואים אותם. אבל כדי שהאלגוריתם ידע מה זה טרגוס, מה זה עין ואיך נראות פנים, הוא צריך לראות אותם שוב ושוב, המון פעמים, בזוויות שונות, תאורות שונות ומצבים שונים. ואנחנו עוברים איתכם על חלק של ניהול והכנת דאטה לקראת האימון. ששלב הראשון זה בעצם איסוף דאטה. וניתן לעשות את זה בכמה דרכים שונות, כמו סקרפינג או הקלטות במצלמת של הפרויקט. כי הרבה פעמים לקוחות של קומפיוטר ויז'ן באות עם דרישות מאוד ספציפיות עבור מצלמה, כמו רזולוציה, פילד אוף ויו, עדשה, ולכן חשוב להקליט את הדגימות עבור אותה מצלמה כדי להכין ולעשות דאטה יותר עשיר לאימון. וכמובן שימוש ב-Gen AI זה חלק מאוד חשוב בהכנה של דאטה, כי בעזרתו אפשר לג'נרט דאטה מאוד מגוון ומאוד מאוד פינתי, כלומר מאוד נדיר, שלא מצליחים להקליט או לא מצליחים להשיג מאינטרנט. אבל חשוב לבחור גם מודל נכון, גם פרומפט מתאים, ואז בעצם לסגור את הפינות של דאטה חסר. אחרי שאספנו המון דאטה, אנחנו צריכים להבין מתוך המסה הזה איזה דאטה באמת רלוונטי. לכן אנחנו, איזה רלוונטי. וניקוי של דאטה ויזואלי זה ממש עולם בפני עצמו. וכאשר מדברים בהמון תמונות, בווליומים גדולים, זה גם עניין של זמן, גם עניין של סקייל, ופה אנחנו שמים דגש על זה שאנחנו לא צריכים לעבור תמונה. ולכן נעזרים בלוגיקות שמומשות ב-OpenCV כמו לפלסיאן, כדי למצוא ולדלק על תמונות מטושטשות. או היסטוגרם, כדי להבין האם תמונה שרופה או קאה מדי. חש הוא מאוד יעיל בטעינה לדאטאבייס. בטעינה ראשונה נוצר ייצוג בינארי של התמונה, ובכל טעינה חוזרת נבדק האם הוא יהודי, וכך נמנע מכפילויות. ואנסמבל של כמה דטקטורים מאפשר לנו לראות תמונה ראשונית על התמונה שיש לנו. בעזרת קונפידנסים אנחנו יכולים להבין האם יש פנים על התמונה, כמה פנים על התמונה, והאם רואים אותם במלאה או יש כל מיני הסתרות או תמונה חתוכה. שלב הבא זה שלב של ולידציה, בדיקות של הדאטה, וחשוב להדגיש שזה עוד לא בדיקות של תמונות עצמם, אלא מטה-דאטה. והן נעשות לגמרי אוטומטי ומתחלקות לשני שלבים. שלב של בדיקות raw data הוא כולל בדיקות של פרמטרי מצלמה כמו רזולוציה, field of view, כמו שדיברנו באיסוף של דאטה, גם בדיקות של סקימה ונכונות ערכים, שמות של העמודות, ואם אנחנו ג'נרטנו דאטה, אז כאן אנחנו גם בודקים את המתכון שאיתו ג'נרטנו, כלומר שומרים את הפרומפטים, סידים, סטפים, כך שנוכל לשחזר את הדאטה אם אנחנו צריכים. בחלק של אלגו-מטה-דאטה אנחנו בודקים תוצאות של זיהוי אלגוריתמים. רציתי לשאול, אתם משתמשים בכלי ספציפי לוולידציה? זו כלי פנימי שלנו. כלומר, לא היה לנו איזה כלי שתפור ובתאים לדרישות של הפנימיות שלנו, כי לכל אחד יש בעצם איזה אזורים שהוא רוצה לבדוק ולהתעמק, אז בעצם זה שלנו, וזה בעצם, זה כתוב בגריידיו, אם אתה מכיר, אז אוכל לשתף את זה בין צוותים, ונגיד אלגוריתמים יכולים לבדוק, לראות מה המצב של הדאטה. אז בדיוק, בשביל האלגוריתמים נעשו בדיקות של תוצאות דטקטורים, קונפידנסים ותוצאות של הקרופים פנים ועיניים. עד עכשיו עברנו על רוב התהליך שהוא לא נעשה על תמונות עצמם. ובקומפיוטר ויז'ן חשוב לעשות עוד שלב אחד כדי להכין דאטה בשביל האימון, בעצם לתייג אותו. בואו נחזור עוד פעם לנושאים שלנו ברכבת שעדיין עושים המון רעש. כדי ליצור עבורם פתרון של אוזניות וירטואליות, אנחנו צריכים קודם כל להבין איפה כל אחד מהם יושב ולסמן את הפנים שלו באמצעות bounding box. זה קרופ, זה המלבן או ריבוע סביב הפנים. בתוך ה-bounding box, אולי רואים פחות, אנחנו צריכים לזהות כל אחד מהפיצ'רים של הפנים ולמפות אותם על ידי לנדמרקים.
לתייג באונד בוקס או לד מרכיבים ידני זה אפשרי, אבל זה מאוד מאוד מורכב. לכן גם כאן אנחנו נעזרים לדוגמה רטינה ויולו, אנסמבל של כמה אלגוריתמים כדי לעשות pre-detection, pre-annotation. הרבה פעמים שיש לי כבר קרופים של הפנים, כלומר נגזרת של הפנים, אני מוסיפה כאן, אני יכולה לתייג בעצם אביזרים של כל אחד מהפנים. וכאן אני נעזרת בקליפ, שאני נותנת לו קרופים של כל אחד מהפנים, ושואלת אותו האם יש משקפיים, מסכה, כובע או כל אביזר אחר שאני צריכה למלא בעבודות של דאטאבייס. ולפי confidence שלו אני מחליטה true or false. כמו שראינו מקודם, ה-LED מרקים לא כוללים את הטרגוסים, ולכן אנחנו צריכים ליצור GT משלנו, כדי להוסיף אותם ולהעביר בעצם לאימות את הנקודות, ליצור את ה-GT בעצמנו. לכן אנחנו מסמנים נקודות, ממש קואורדינטות XY של טרגוסים, נגיד ב-Label Me או בכל כלי אחר, ושומרים את התוצאה ב-JSON, צמוד לתמונה. וניתן לעשות את זה רק על תמונה ראשונה בלבד, כלומר מכל הסרטון. בשלב הבא אנחנו נעזר בסם, לא סם אלטמן, סם של סמי אנוטיישן, של מטא. אנחנו גוררים לשם את הסרטון יחד עם אותו JSON, ובעזרת הטרקרים של הסם אנחנו בעצם מתייגים את כל הסרטון עד הסוף. רק במקרים שסצנה השתנתה, סצנה התחלפה או יש תנועה כלשהי, והאוזן שלא היינו שמים עליה את הנקודה, בעצם הוא גם לא יהיה מתויק על ידי טרקר של סם, כי הוא לא מכיר אותו. אז לכן גם אנוטציה אוטומטית לא מוותרת, לא משחררת אותנו בלי ולידציה אחרי אנוטציה. שאני מאוד ממליצה לעשות אותה ב-Grid View, כך שנוכל לראות את ממש כל הדאטה סט בבת אחת, וגם ניתן לעשות דגימות של 1 ל-20 פריימים, 1 ל-30 פריימים, או תלוי מה האורך של דאטה סט או סרטון, ובעצם לדלג על תמונות שהן פחות רלוונטיות ופחות מתויגות. כי אני אישית חושבת שלעבור על דאטה כבר מתויג, או שעבר איזה פרדטקטור, זה הרבה יותר קל ממה שללכת ולתייג אחד-אחד, נגיד, לחלק את הסרטון לפריימים, ואז לעבור אחד-אחד. במקום נגיד לעבור פשוט ולעשות ולידציה אחרי סם. התהליך של אנוטציה, החלק של אנוטציה הוא אחרון בתהליך של ניהול דאטה, ואנחנו מוכנים לדאטה דרופ לאימון. אנחנו בצוות דאטה ממש מקפידים על כל ה-requirement של האנוטציות, וגם על אם עמדנו בכמויות ובכל הדרישות. לאלגוריתמים מאוד חשוב להבין האם הם מקבלים דאטה מגוון ומאוזן. וכך בבלינק פותחה פלטפורמה שנקראת DataX, שבעצם משרתת ונותנת מענה לשני צוותים. אנחנו יכולים לראות כמות היוזרים, סשנים ופריימים שמכיל אותו דאטה סט. אנחנו יכולים לראות את כל הטאגים שבעצם איתו מתויג את הדאטה, ויכולים לעשות דאטה בלנסינג. נגיד כאן עושים לפי הג'נדר, שזה יהיה 50-50 גברים ונשים. וברגע שקיבלנו מודל מוכן אחרי אימון, אנחנו יכולים להציע את הפתרון של אוזניות וירטואליות לנוסעים שלנו ברכבת. והם נראים נורא מבסוטים. חוויה ראשונית של הלקוח. אני מקווה מאוד ששכנעתי אתכם שבעתיד הקרוב אתם לא תצטרכו את אוזניות, רק טרגוסים שלכם, שתמיד איתנו, ללא סוללה ובלי איפה שמתי אותם. תודה רבה. זו טכנולוגיה אמיתית, כי כולם ברכבת כל הזמן. זו טכנולוגיה שבעצם פרויקט שאנחנו עובדים עליו, אבל זה לא, זה דורש גם מצלמה וטלפון. כאילו, טלפון או... ויקנו את זה באופן פרטי? כאילו, אני אוכל לקנות את זה עצמי? בשביל ממש להשתמש בה, צריכה גם רמקולים מיוחדים. כלומר, זה לא רמקולים של טלפון. זה עוד לא. כאילו, זה החלק שבדיוק אנחנו עובדים עליו. כלומר, ההקרנה של הכל היא צריכה עוד איזושהי המרה כדי לעבור לא דרך האוזניות עצמם. כלומר, עוד איזה המרה. אז עכשיו זה עובד ברמקולים.
רמקולים שבעצם זה גם מוצר של הלקוח שלנו שיש בו מצלמה, שהיא בעצם מזהה את העיניים, ומרמקולים מקרינה את הגלי קול. אני מאמינה שאפשר לעשות את זה, אבל זה עוד לא מומש. וכמה הרמקול המיוחד הזה אמור לעלות? להראות לך אותו? כמה הוא אמור לעלות? לא יכולה להגיד לך, זה מתקשה. זה חלק דווקא שאני פחות מכירה, כי זה החומרה של הלקוח, אז פחות מכירה. איך, הרי עשית בדאטה אקס, שהראית שאפשר למפות כאילו את הסורס לפי מגדר, אולי לא יודע מה, כן. או כל זה. איפה אתם שומרים בעצם את המטה דאטה, כאילו בקובץ קוקו או משהו כזה של זה HDF5, זה בעצם הסכימה, כאילו מין דאטאבייסים, מין ארכיונים כזה, HDF5, ומשם בעצם. אבל מאיפה המידע הזה נכנס לשם? כאילו זה משהו ש... הקלטות, ביחד הקלטות באות ג'ייסונים, כאילו ג'ייסונים, ואז עוברים המרה של דאטה ג'נריישן, ומארזים אותם אז אתה שואל? אני עושה גם את האנוטציה של אם זה גבר אישה, כאילו... זה בעצם, אני נעזרת בקליפ, כן. כאילו כבר הרבה זמן זה מאוד פשוט לתת לו, והוא כבר בקלות יכול לדעת מה זה גבר או אישה, או יש לו משקפיים או אין. היי. כן. אז בעצם יש לכם איזשהו תהליך שאתם עושים איזשהו ניקוי לדאטה, להראות שהכל, מה שאתם רוצים הוא נקי, אין יותר מדי פרצופים, יותר מדי... ואז אתם לוקחים ואתם עושים איזשהו תיוג ראשוני בעזרת רשתות, מודלים קיימים. בסוף אתם לוקחים בן אדם שרק עובר ומוציא דאטה... דאטה לא נקי, כן. ואת כל הסיפור הזה אתם מנהלים בכלים פנימיים שלכם, נכון? נכון, זה רוב הנעשה בעצם כן, זה הכל פנימי, כן. הכל לוקלי, גם דאטה אקספרו זה כלי פנימי, כי גם מישהו שאל על הוולידציות, פשוט יש כל כך הרבה פיצ'רים ודברים שאנחנו צריכים אותם, כאילו אין אותם, ואז כאילו לקטות ממישהו חיצוני, זה ניסינו, עברנו את זה, אבל זה תמיד כאילו אתגרים, זה צריך להוסיף איזה... אז דוגמה למשהו שאתם הייתם צריכים והוא לא קיים פשוט? להגיד אפילו לחסות, הדאטה אקס פשוט היה לפניי, שכבר באתי הוא כבר היה קיים, אז כנראה שהוא לא נולד סתם, כנראה שלא מצאו כלי שיכול גם להראות, כאילו לעשות ויזואליזציה, וגם לעשות את הבלנסינג. נגיד רפורטים גם, אני לא מצאתי, נגיד אני משתמשת מאחורי הרפורטים בפיידנטיק, אבל לא יכולה להשתמש בו כאילו באופן מלא. מה אני צריכה, יש לי דברים שאני צריכה... שעה אחרונה. כן, צריכה לבדוק טוב. לגבי הטרגוסים, כן. האם צריך כאילו, אמרת שיש פרספקטיבה בין העיניים, שזה הפיצ'ר החזק, לבין האוזניים, אבל לא צריך דיסטנס, כאילו בדפט לכל אחד, כי יש הבדל אם בן אדם ברכבת יושב שורה ראשונה או שורה שביעית. יפה, אז אני לא הכנסתי את זה לפה. כאילו התהפכות קונה על הגלי קול, אז צריך כאילו דיסטנס מתי הגל, כאילו, זה לא הנוטציה של המשתמשים בה? זה, מה שאתה שואל בעצם, זה נעשה בעזרת טריאנגולציה. המצלמה שמומה בתוך הרמקולים זה רירסנס, כאילו המצלמת סטריאו, ואז בעצם היא עושה, כן, פשוט לא הכנסתי לזה, חשבתי אולי זה יותר מדי, כן. בסדר, אפשר להמשיך אופליין? לא, זו הייתה שאלה אחרונה, סליחה. תודה רבה. תודה רבה. בחיים שלי לא שמעתי על